אמזון התחילה להיות פעילה בארץ, וזה תכלס די מרגש שאנחנו סוף סוף יכולים להיות מכורים לקניות כמו שצריך. סתם, תקנו, תעשו קניות חכמות, אל תקנו סתם דברים. אז החלטתי לעשות קניות באמזון, זו פעם ראשונה שאני עושה משלוח מאמזון לארץ. לפני זה הייתי צריך שישלחו לי את זה לארצות הברית, ואז שיביאו לי את זה, זה תמיד היה כזה קצת מסובך. אז אמזון פעילה בארץ, וזה בעצם קורה בשתי דרכים. דרך אחת זה שיש משלוחים שאפשר לעשות מארצות הברית לארץ, ואמזון יצאו במבצע שאם אתה מזמין מעל 49 דולר, אתה מקבל את המשלוח לארץ חינם. מעולה. בנוסף לזה, יש ממש חנויות ישראליות שמוכרות באמזון, יש אתר בעברית, וזה ממש נחמד. עכשיו, החלטתי להזמין כמה דברים קטנים, שאני צריך כזה לסטודיו, שאני חושב שאני צריך, וזה יהיה מאוד מעניין לראות איך באמת האיכות שלהם. זה לא עבר הכי חלק, הקנייה הזאת. היו כמה דברים שרציתי להזמין ופשוט לא שולחים אותם לארץ, וזה דברים די בסיסיים כמו מתנים לקיר של אנקר, או משטח טעינה אלחוטי של אנקר, או הכל של אנקר, או בטריה כזה 18,000 מילי אמפר שרציתי להזמין, ולא הגיע משום מה. עכשיו לקח לזה בערך שבוע להגיע, שבוע וחצי להגיע, שזה לא נורא בכלל, אבל זה עדיין לא אמזון פריים שאתה מזמין היום ומקבל מחר. אני מתאר עצמי שאנחנו נגיע לשם עוד כמה זמן. אגב, את כל המוצרים שהזמנתי אני שם לכם בקישור למטה, אם יש פה משהו שמעניין אתכם, אבל תקנו את זה רק אם זה סבבה. אני עוד לא, קשה לי להגיד לכם את האיכות של המוצרים, כי עוד לא ראיתי. נפתח. דבר ראשון שאני ממש צריך זה קבלים לאייפון. הקבלים של אפל תמיד יקרים מדי וקצרים מדי. פה יש לי שלישייה של קבלים לייטנינג של יונגסונג, 6 פיט עם כיסוי בד חזק כזה לקבל. המחיר לכל השלושה הוא 36 שקלים, שזה ממש ממש זול, ויש למוצר הזה מעל 2,000 ביקורות וציון של 4.2, זה לא רע בכלל. הדבר הבא הוא יותר ספציפי לי, זה סקוטשים לקבלים. יש לי פה בסטודיו מלא מלא קבלים מסתובבים, וזאת דרך ממש טובה לקשור אותם בשביל שלא יתבלגנו. בנוסף לזה אפשר לסדר איתם גם את העמדת עריכה, או במקרה שלכם נגיד עמדת גיימינג, בכדי שלא יהיה בלגן מתחת לשולחן. פה יש 50 יחידות וזה עולה 27 שקלים, זה סך הכל משתלם ביותר. בגלל שעם האייפון 11 פרו הגיע מתן טייפ C, אז הגיע הזמן גם להחזיק קבל כזה. הוא יותר יקר כי מן הסתם התקן של טייפ C יותר יקר מטייפ A, אבל במקרה הזה אני מעדיף לקנות קבל טוב ביותר כסף מאשר משהו בדולר שיחזיק שנייה. בכל מקרה המחיר שלו זה 50 שקלים, שזה פחות מחצי ממה שעולה קבל מקורי של אפל, וגם הוא 6 פיט. יחד איתו הזמנתי גם מתן לרכב של אותה חברה. זה מתן מהיר 18 וט שתומך בטעינה של האייפון 11 פה, ויש לו גם טייפ C שזה נחמד. מתן לאוטו זה ממש ממש בייסיק, תמיד צריך כאלה ועדיף שיהיה להם שתי יציאות. שוב, הוא קצת יקר, 57 שקלים, אבל בכל זאת זה גם טייפ C וגם טעינה מהירה, נראה לי סך הכל שווה. הוא גם אדום, שזה תמיד נחמד. המוצר הבא הוא משהו שהסתייגתי לגביו הרבה זמן, אבל מהרגע שנהיה לי כמה מוצרים עם טעינה אלחוטית, החלטתי שהגיע הזמן. זה למעשה מתן אלחוטי כפול עם 5 סלילי טעינה, שתומך בטעינה אלחוטית עד 10 וט, שזה טעינה מהירה לאלחוטי. הוא של חברה שנקראת שוטק, יש לו מעל 700 ביקורות וציון של 4.6, שזה לא רע. אני צריך כזה בשביל לטעון את האיירפודס פרו ואת האייפון ביחד בלילה. במקום להחזיק 2 כבלים ושני מתנים, יש פשוט את הפלטה הזאת שיכולה להטעין את שני המכשירים ביחד. זה יכול בקלות גם להטעין 2 טלפונים אם תרצו, אבל במקרה שלי זה האיירפודס והאייפון. הוא מגיע עם כבל טייפ C, אבל לא מתן פיזי לקיר, את זה צריך לקנות בנפרד. ולסיום, אחד המוצרים שיותר עניינו אותי, כי גם יש פה מחיר ממש ממש טוב, וגם מוצר שהוא בסלר במקום הראשון שלו כבר הרבה מאוד זמן. וזה תיק גב למחשב וטאבלט עם חיבור USB חיצוני. זה תיק של חברת מטיין, יש לו כמעט 7,000 ביקורות וציון של 4.7, שזה ממש ממש גבוה. אבל הכי להיט בכל המקרה הזה זה שהוא עולה 82 שקלים, שזה ממש ממש זול בשביל תיק גב כזה. אז הקטע הכי מגניב זה כמובן חיבור ה-USB, אם לוקחים סוללה חיצונית ומחברים אותה לקבל שנמצא בתוך התיק, ואז יש לנו יציאה בחוץ לטעינה ב-USB-A, שאליו אפשר לחבר כל מה שרק בא לכם להטעין. מעבר לזה יש לו הרבה מאוד תאים, יש תא ראשון קטן מלפנים, תא בינוני עם מקום לטלפון או ארנק, לאחר מכן יש תא ראשי גדול מאוד שבו גם נמצא את חיבור ה-USB, ובגב שלו יש מין רשת גומי כזאת ויש הפרדה שמחלקת אותו לעוד תא אחד קטן בפנים. והתא האחרון הוא תא שמיועד ללפטופ עד 15.6 אינץ', אפשר לקרוא לזה 16 אינץ', וגם יש לו אחלה הגנה עם ספוגים בפנים. על המקום של הלפטופ יש גם מין מקום לטאבלט,
ומערכת הגב שלו היא לא רעה סך הכל, אבל היא גם לא הכי משוכללת. יש לו רצועה שתעזור לנו לתפוס אותו אם נרצה לשים אותו על טרולי, לתפוס אותו לידית של הטרולי, שזה מאוד נוח. ויש תא נסתר בגב התחתון למטה, שהוא תא נגד גנבות לכסף או לתעודות או לדברים חשובים יותר. סך הכל נראה לי תיק חמוד מאוד. בשביל 89 שקל כזה תיק יכול להיות אחלה מתנה, בעיקר בגלל שיש לו את המטען הזה USB עם הכבל מבפנים, שזה סופר נוח. יש כאן מקום ללפטופ והוא מרגיש ממש ממש סבבה. הכל במסגרת המחיר, כאילו כל התיקים שקניתי עד היום עלו מעל 300 שקל, פה אנחנו מדברים על משהו שעולה פחות מ-100, זה מדהים. כבלים תמיד יהיו חסרים לי, אני תמיד מאבד אותם, תמיד נהרסים, זה מרגיש לי כבלים מאוד מאוד איכותיים. מתן לאוטו זה גם כן בייסיק, צריך את זה תמיד, וגם במקרה הזה יש לנו כבר מתן עם טייפ C. אתם זוכרים את הסיפור על המתן של אפל שלא יצא לפועל בסופו של דבר, וזה היה די מצחיק שהם אמרו שהוא יצא ויצא ויצא ובסוף לא יצא. ובינתיים חברות אחרות כן התחילו לייצר מתנים אלחוטיים כפולים, אז בכיף זה יהיה ליד המיטה שלי להטעין גם את הטלפון וגם את האיירפודס ביחד. והקבלים והסקוטשים לקבלים זה משהו שהוא ספציפית לי בסטודיו, אבל זה יכול להיות גם טוב מאוד לכם לעמדות גיימינג שלכם או לעמדות מחשב שלכם, כי כל הסקוטשים האלה בקלות תופרים לך את כל הקבלים שמסתרחים לך פה בכל המקום. בנוסף לזה יש לי פה באמת מלא קבלים מכל מיני סוגים שצריכים משהו שיחזיק אותם בשביל שלא ילכו לאיבוד, אז אני שמח שקניתי את זה. זהו, זה לא קנייה מטורפת כזה, אין פה איזה דילים פסיכיים, זה דברים בסיסיים שאני צריך, ומבחינתי צריך מאוד לשים לב שקונים את הדברים שבאמת צריך, ולא קונים סתם דברים בגלל שיש דיל טוב. וצריך להיות קצת אחראים על הדברים האלה, כי הכמות חומר שקיימת בעולם היום היא מטורפת, וצריך לשים לב לא לקנות סתם דברים. מעבר לזה, החוויה של לקנות באמזון, לקבל משלוח מאמזון, לארץ היא הייתה חוויה אדירה מבחינתי, זה כיף, אני רק יכול לחכות שיהיה fulfillment center, שזה מה שבעצם נקראים, ככה נקראים המחסנים הענקיים של אמזון, שבהם יש פשוט את כל הדברים האלה שמוכרים טוב, ואז אתה מזמין את זה בפריים, יום אחרי זה מגיע אליך וזה סופר נוח, אם אתה נתקע, אם אתה צריך משהו לאיזה צילום או לאיזה עבודה, אז זה הכל. אם אהבתם את אחד המוצרים האלה, אז יש קישור בתיאור, תכתבו לי איזה דברים אתם קניתם באמזון לאחרונה ששלחו לכם לארץ. זה הכל, תודה רבה שצפיתם, נתראה בסרטון הבא, ביי!